כמה חדרים הדירה שקניתם? יואו! אייל, אתה בסדר? כן, כן, אייל? כן. 2 עם חצר. יש חצר. אנחנו בדיוק מחפשים מישהו שעושה את השיפוץ. אמרו לנו שיש אחד בשם יעקב שעושה בזול. מלכה היא הבת 1,000 דולר. התריס שהרכבת מתפרק. מכירים אחד יעקב כזה? אני יעקב. אנחנו עושים טעות. יאללה, מה יש לך? תראי איזה יופי פה, אמריקה. נכס בונבון זה, דברים כאלה. יש לכם פה 2 דירות בשקט. הצל. ברוכים הבאים לדרום תל אביב, ארץ הפיצולים הבלתי מוגבלים. יפה, אתה מתקדם. אז עכשיו אתה קבלן שיפוצים? חתיכת עבודה הוא לקח לך. מה נראה לך שאם אתה אומר שאתה יעקב אתה נהיה קבלן? לא ישר! צ'יינה, אין עבודה, זהו! מה אתם מפחדים מהם בכלל, צ'יינה? צ'יינה חזון! כמה צריך לתרום בשביל ברכת בשקט? על כמה דירות דובר? 4. הדירה הזאת הפכה לעבריינים, אייל. אפשר לשים את כל מה שהיה מאחורינו ולהמשיך הלאה. סיימנו את השיפוט! אמן! אמן! השם ישמור אתכם.